מופתע. בגינה כל היום, מצא שבת, ככה זה השבתות. אין כאילו מה לעשות זה, משעמם. לא, גם כל הזמן אני כזאת... הנה, ראית אחר את זה שכזה, לפני שעה, אוקיי, בבית היא צעקה לנו את החיים, זרקה לנו זכוכיות, כזאת זכוכית, התחילה, צעקה כמו לא יודע מה, זרקה את התפילין, דרכה על התפילין, בעטה בהם, דרכה על סט רמב"ם מבואר, אוקיי, בשבת בטלפון הזה, ועד לפני דקה שהשוטרים הגיעו, פתאום היא חייכת ליד השוטרים, היי, כן, אני אוהבת אתכם, בואו שתו מים, פתאום, זה כזה כאילו, הבנתי למה היא לוקחת קורס משחק, הבנתי. שהיא תוכל לשחק את עצמה, שהיא אוהבת אותנו, ליד השוטרים אוהבת אותנו. כאילו, אם יש שוטר, היא תחבק אותי, אם אין שוטר, היא תזרוק עליי, לא יודע. שיהיה בגלל מסתגם. מגיע איזה, לא יודע, משלוח כלשהו, היא כזה, יו, איזה כיף, משלוח, נגמר הסרטון, נמחק לה חיוך, מתחילה להגיד כזה, כאילו, זה הכל שלנו של משחק. משקרת בסרטונים. זה לא בסלילה, זה מחירים. דווקא לנו את החיים, אנחנו חיים פה כמו, לא יודע, אנחנו חיים כמו זבל. ושאלתי את הפוסט, מעלה שאני, היא אמרה לי, תמחק את זה, היא אמרה לי, כאינסטגרם, משתמש, זה. התחילה לי לחץ, כאילו, לא יודע מה, שמישהו יגלה פתאום את האמת עליה. שהיא משקרת בשביל צפיות ולא יודע מה. אכפת אמיתנו בשיט.